תודה על ההזמנה, תודה שבאתם, שומעים אותי? כן? קושי. קושי? אני עדינה מדי? אני אצפה. בסדר, אני רוצה לדבר איתכם על טיפולים ממוקדי מטרה בסרטן ריאה. במיוחד על מוטציות EGFR ו-ALK. מה הן מוטציות? על מה אנחנו מדברים? נכון? אנחנו יודעים מה הן? כל בן אדם הוא עשוי מתאים, נכון? כל תא, בכל תא, יש לו מדריך הוראות. מה זה אומר? מה זה המדריך הוראות הזה? זה ה-DNA שלנו. המדריך הוראות, יש לו גם פרקים. והמדריך הוראות הוא אומר לתא מה לעשות, מה לאכול, מתי להתחלק, איך להתנהג, מתי ללכת ולמות ולתת לתאים החדשים לבוא. וברגע שלתאים הסרטניים יש המדריך ההוראות, ומדריך ההוראות בפרקים האלו, הפרקים הם הגנים. בגנים עצמם יש מוטציות. המדריך ההוראות לא עובד כמו שצריך. והוא אומר לתא הסרטני, תלך למקום אחר, תאכל מה שלא צריך. דברים שהם לא נכונים ושהם לא צריכים לעשות. עכשיו, הטיפולים האלו, מה שאנחנו מדברים עליהם, מה הם עושים? הם הורגים את התאים הסרטניים בגלל שהם מזיעים את המוטציות הספציפיות האלו בתאים הסרטניים. אני אדלג קצת על זה שדיברנו על הסרטן ריאה ועל השכיחות של הסרטן ריאה, וכמו שאתם רואים, יש המון מוטציות. המון מוטציות בסרטן הריאה. אני אדבר היום על רק EGFR ו-ALK. השכיחות של ה-EGFR, מוטציה הזאת ספציפית, היא בערך 17%. והשכיחות של ALK מוטציה היא בערך 3-5%. מה המאפיינים של החולי סרטן שיש להם ALK חיובי? הם בדרך כלל אנשים צעירים, אנשים שלא ישנו לעולם, ישנו מעט מאוד. 50% מהחולים האלו הם מתחת לגיל 50, ו-60% מהחולים האלו הם כן נשים. ההיסטולוגיה של הסרטן הריאה עם ALK חיובי היא בדרך כלל אדנוקרצינומה. מה האופציות הטיפוליות שיש לנו כרגע? בסל התרופות יש לנו 4 תרופות ל-ALK חיובי: קסלקולי או קריזוטינים, אלקטינים, פריגטינים וסריטינים. אני אדבר היום על קצת על אלקטינים וקצת על פריגטינים. מה האופציות טיפוליות נוספות? איך אנחנו יכולים להשיג עוד תרופות או במימון עצמי או בביטוח פרטי או דרך מחקר? אנשים נכנסים למחקר לתרופות חדשות או נגיד טיפול חמלה מעמותת לחולים. ובואו נמשיך, נדבר על אלקטינים. אני מדבר על אלקטינים. אלקטינים היא תרופה שהכריחה את העליות שלה במחקר אחד שקוראים לו אלכס, לא אחד, אבל מה שאני מציגה זה מחקר אלכס. זה מחקר גדול, פאזה שלישית, גלובלי, שעשה השוואה בין שתי תרופות, תרופה קריזוטינים ותרופה אלקטינים. ומה זה קרה? ופעם ראו שבזרוע של מטופלים של מחקר, שנכנסו למחקר והם קיבלו טיפול בקריזוטינים, הזמן להתקדמות מחלה היה כ-11 חודשים במטופלים שקיבלו קריזוטינים. לעומת זאת, בזרוע של מטופלים שקיבלו אלקטינים, ההתקדמות המחלה באה אחרי כמעט 3 שנים. זה דבר משמעותי, זה הפחתה של סיכון להתקדמות מחלה בכמעט 57%. שזה משהו מאוד משמעותי. הטיפול הזה כן עובד על גרורות מוחיות, ואנחנו יודעים שכמעט 30% ו-35% מהמטופלים עם מוטציה דארק כן הם בפרזנטציה הראשונה כבר עם גרורות במוח. וזה מאוד חשוב לנו שיהיה טיפול יעיל לגרורות מוחיות. והלקטינים הראה
הפחתה של כמעט 84% סיכון להתקדמות מחלה במוח, שזה דבר מדהים. זאת אומרת שיש לנו הפחתה של סיכון להתקדמות מחלה כ-77%, הפחתה של סיכון להתקדמות מוחית 84%, וכשלוש שנים מחלה של אדם היא שקטה, היא מחלה שקטה, שלוש שנים. וככה הלקטינים נכנס לסל התרופות כקו טיפול ראשון וגם כקו טיפול שני אחרי התקדמות מחלה של, אחרי טיפול אחר של טיפול ממוקד מטרה באלק. תרופה אחרת, בריגטיניב. בריגטיניב היא תרופה שנבדקה בקו שני, בקו טיפול שני. מה זה אומר? למחקר נכנסו אנשים שכבר קיבלו טיפול בקריזוטיניב והמחלתם התקדמה והם קיבלו טיפול בבריגטיניב והם רצו לראות כמה זמן עד התקדמות המחלה תחת טיפול בקריזוטיניב. הזמן היה כמעט 16 חודשים. 16 חודשים של שקט, של מחלה יציבה, שזה גם כן משמעותי. וכן, כרגע בריגטיניב הוא פסל בקו טיפול שני. אני לא יודעת אם לגלות סוד או לא, בשבוע הזה יהיו תוצאות למחקר של בריגטיניב אולי בקו ראשון, ונראה מה האופציות הטיפוליות שלנו בהמשך. אבל בינתיים לא יודעים. עוברת ל-EGFR, מוטציית EGFR. מוטציית EGFR, כמו שאמרתי, זה בסביב 17%. המטופלים והמאפיינים של מטופלים הם די דומים למטופלים שסובלים ממוטציית ALK. הסוג של הסרטן הוא כן אדנוקרצינומה, כן אנשים לא מעשנים או מעשנים מעט מאוד. בסל התרופות יש לנו גם 4 טיפולים. תרסבה, שזה ארלוטיניב, גפיטיניב, אפיטיניב ואוסימרטיניב. אני אדבר על טיפול אחד שזה אוסימרטיניב. אוסימרטיניב היא תרופה שנבדקה על ידי מחקר פלאורה, בשם פלאורה. מה הם עשו? לקחו עוד פעם שתי זרועות של אנשים. זרוע אחד שקיבלו שתי טיפולים אחרים, אחד קיבל גפיטיניב ואחד קיבל ארלוטיניב, והזרוע השנייה היא קיבלה טיפול בטא גריסו. מה הם ראו? שבזרוע שאנשים קיבלו גפיטיניב או ארלוטיניב, הזמן להתקדמות מחלה היה כמעט 10 חודשים, לעומת לזרוע שקיבלה טא גריסו, שההתקדמות מחלה הייתה אפילו אחרי 19 חודשים, שזה הפחתה של 54% סיכון להתקדמות מחלה, שזה משמעותי. גם טגריסו עובדת על גרורות מוחיות, ובמחקר הם בדקו היעילות של טיפול בטגריסו למחלת מוחית, וכן הם ראו שיש הפחתה של 50% לסיכון להתקדמות מחלה מוחית. וזה למה הטיפול הזה הוא מעודף על ידי הנחיות NCCN בינעולמיות כקו טיפול ראשון ב-EGFR. מה אני רוצה להגיד לך? רק מספרים, ראיתם מספרים, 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 מספרים. אבל כן, יש תקווה. יש לנו התקדמות, יש לנו מלחמה גדולה עם סרטן, יש לנו טיפולים חדשים תמיד, וכן יש תקווה. תודה רבה, אוקסנה. תודה רבה.